מאוד קשה ליפתח זיו עם המספר המשתנה של הדקות שלו, זאת אומרת לא משתנה ביורוליג לצערו ולצערנו. וואו להיכנס לכושר. ספידי סמית בא לעשות סדר, אבל אין לו יותר מדי זמן על השעון לעשות כזה. אז הולכים לאנקינס ומשם בקל, והנה הנעיצה. ירושלמים רוצים נקודות עם סמית, 6 שניות לשעון ה-24. סמית יופי לסגב, מהלך ענק. אם סגב עליו, זה אומר שמישהו עם יותר גודל חופשי, בטח כשיש לך את ניבו על המגרש. אנקינס, יופי לסגב, וככה מסיימים בצבע. כאן, דופרת, נותן אנקינס חסימה, וכשמרטין בא לאסוף אותו טיפה מאוחר.